מה קורה חברים שלי? אז מי שנכנס לסרטון הזה הוא כנראה אחד העוקבים היותר צמודים שיש לי. היום אני נמצא בחופשה במקום רחוק רחוק, מדינת עולם שלישי, וככה בתוך כל הבלגן הזה החלטתי לעשות איזשהו ולוג שהוא חצי ולוג משעשע, כי אף אחד לא יקנה את הדבר הזה, על טוקטוק. הטוקטוק הזה מאחוריי של חברת בג'אג' ההודי. המקום הזה שורץ בטוקטוקים ויש כמה סוגים, קצת תחקרתי את זה. בואו נעשה סיבוב, נראה איך זה נראה מבחוץ, ואפילו נעשה נסיעה ותוכלו לראות את הטירוף שהולך כאן בכבישים ואת החשיבה המטורפת וההזויה של מי שחזק הוא זה שמקבל זכות קדימה. אז יש לנו את הטוקטוק הזה, חברת בג'אג' ההודית. זה הטוקטוק המהודר, תכף נדבר אפילו כמה הוא עולה, אבל זה הטוקטוק המהודר. This is my driver, אינדו, say hello. אנשים טובים, חמודים. הטוקטוק הזה מוכן לציוד גלישה והכל. הם מפנקים את הכלים שלהם ברמות שאתם לא מתארים בכלל. הם מפנקים את הכלים האלה, הכל, כל מיני ניקלים או אלומיניום או אפילו לא יודע מה, מה זה הדבר הזה. וכל מיני גימורים כאלו מגניבים וציורים של ג'וני ווקר. בקיצור, תכף ניכנס פנימה. המנוע יושב כאן מאחור, המנוע 450 סמ"ק, 14 כוחות סוס, תלת גלגלי כמובן, מנוע סופר יעיל. זה מנוע עם שני צילינדרים, שלכל צילינדר יש, לכל צילינדר יש פלאג אחד, יש כלים כמו זה למשל שיש לו פלאג אחד על כל צילינדר, על פלאג אחד לשני צילינדרים למעשה, וזה הגרסה המפוארת, תראו אפילו מגני בוץ, מלא לדים, בלילה אתם תראו את זה, הזיה, פשוט הזיה, אבל מגניב, זה תפיסה אחרת לגמרי. פשוט הגלגל הקטן הזה מקדימה, הכל פה ניקלים גם מקדימה, תסתכלו, הכל מאוד מושקע. כל ה... הם מאוד מאוד אוהבים את הכלים שלהם, הם מטפחים אותם, חבל לכם על הזמן, וזה אחד הכי מושקעים שיש פה באזור, באזור הזה שאני נמצא. יאללה, בואו נקפוץ פנימה, נראה איך הדבר הזה נוסע. אני נכנס פנימה, לכלי הזה יש שתי אופציות להניע, יש פה עם סטארטר רגיל ויש עם הדבר הזה. אם הסטארטר לא עובד, אינדו, can you turn it on with this bar? זה להניע בקיק מה שנקרא, רק עם ידית. אוקיי, we can go now. יפה, שימו לב, מערכת מולטימדיה עם וי-פיי, לא וי-פיי, עם בלוטות' מטורף. התקרה כאן מלאה ציורים, סופר מושקעת. צמד רמקולים, תראו יש לו את הפרחים כאן וכל מיני מצלצלים, הוא פינק את הכלי הזה. הבחור שלנו כאן גם שם אפילו את שקלקה מקדימה, יש לו כאן את הטלפון החכם, אוזניית בלוטות', זה אחד המתוחכמים פה אגב, אל תתבלבלו. יש לו את הפסע הזה של בודה שם, כולם יש להם פסע של בודה. הכלי הזה הספציפי עולה 6,500 דולר, אפשר לקנות כלים כאלה ב-5,000 דולר אפילו. אה, you gonna start it on? הולכים לקבל תצוגה תכלית רבותיי. הכלי הזה עולה 6,500 דולר. אה, יש מצלמות רברס. אינדו, you are the best. יש מצלמות רברס חבר'ה. הנה, גאון. בבקשה חבר'ה, חשבתם רק במכוניות מתוחכמות? אפילו במכוניות מיני חלקם אין את הדבר הזה. הכלי הזה למה הוא מיוחד? כי יש פה את כל הציפויים האלה וכל הגימורים האלה, אז הוא עולה בעצם 1,500 דולר יותר מטוקטוק רגיל, יש לו צ'קלקה, יש לו פה מערכת סאונד חסרת פרופורציות לחלל תא נוסעים. לא יודע אם אתם מכירים את החברה הזו, אני לא מכיר. ג'יי אודיו, Made in Germany, Made in Germany. יש פה טלפון, אבל זה לא סתם טלפון, זה בלוטות. אה, זה וי-פיי, סליחה. זה וי-פיי הדבר הזה. אני לא יודע, זה כמו ראוטר משמש בעצם. יש פה עוד רמקול ענק. זה כאילו כל המושבים. אחד הכלים המגניבים שיש. הכל פה ניקלים וכאלה. יש פה בדים כאלה לסגור במקרה של גשם, מגני רוח בצדדים. 5,000 דולר, זה הכל.
וזה כמובן עם כידון, יש לו שם כניסות USB, הוא מתאים לעצמו את כל מה שצריך, יש לו פה לא מעט כלים ומוצרים שמצריכים טעינה, מד מהירות, צ'וק, מי שלא הקשיב בהתחלה זה מנוע 450 סמ"ק, קטן וסולידי, 14 כוחות סוס, אני לא אדבר על 0 ל-100 כי זה ייקח כמה שנים כנראה, אין פה חגורות בטיחות, אין פה קריות אוויר, יש פה המון תפילות, מי שרוצה לעשות תפילות, יש חגורות בטיחות, לא מאמין לך, בוא, דוגמנית הבית שלנו, תקשרי בבקשה, יש חגורות בטיחות, סליחה חבר'ה, סליחה, יש חגורות בטיחות, כן, נתי בבקשה, כן, אוקיי, אתה חגור בטוח, אני לא יודע אם הייתי מוכן להיות חגור, אלא לברוח, לקפוץ, תהיה לי את האופציה לקפוץ, במקרה שאוטובוס יצא להקיפה, עכשיו ההיגיון פה בסרי לנקה הוא כזה, הנה, יוצא להקיפה, אתם רואים את האוטובוס ממול, הוא יוצא להקיפה, אם מישהו בא ממול והוא יותר קטן, הוא צריך לזוז הצידה על גבול לרדת לשוליים. אם הוא יותר גדול, אז המיניבוס הזה צריך הוא לזוז מהר מהר. עכשיו, מה שיפה, שהם יוצאים להקיפה, הם נותנים שתי צפירות, ואז הבחור מקדימה נצמד לשמאל. בהתחלה חשבנו שהם סתם צופרים. And do you do two times, פיפ פיפ? Yeah, baby! יש לו, יש פה, כן, שימו לב, תתרשמו, מה שנקרא טוק טוק דלקס. אינדו, what is your phone number if someone want to come? +94 77 46 83 272. יפה, אז +94 77 46 83 272, אחד מנהגי הטוקטוק הכי מגניבים בסרי לנקה, אגב, אם לא הבנתם. הנה, פריוס יוצאת להקיפה, אלוהים ישמור, וזה עוד רגוע, היו לנו פה מקרים שבאמת ראינו פה את המוות מול העיניים, אבל הם לא מתרגשים, כי עבורם זה ככה, זה נורמלי, זה טבעי. תכף ניכנס לאחד המקומות הסוענים בסרי לנקה ונראה שם את מצב התנועה. סך הכל מדהים פה, חופים, אנשים, אננסים, קוקוסים, יש גלים, תראו איזה גלים, זה הסיבה שאנחנו פה אגב. טוב, עכשיו נכנסנו לקבלנה, יש פה אוטובוסים, תראו את האוטובוס הזה, אין לו אלוהים. הכל פה זה כמו ג'ונגל, שימו לב מה הולך, הוא רוצה להיכנס, הוא נכנס, לא מעניין אותו כלום. וזה אוטובוס מימי תרפק עם דרגת זיהום 10,000, אלוהי דיזל, וואי, תראה, אוטובוס מודרני, אני בשוק. הטוסטוסים עוברים, אופניים חוצים, הוא בחליפה סופר קרובה וחותר חזרה. זה עוד רגוע, היה לנו פה מקרים של סנדוויץ' בין אוטובוסים שבאמת אתה... הנה רבותיי, יש לו הכל מסודר שם, אינדו דלקס, מחירים טובים. אפילו יש פה טוק טוק משטרה. זה אחד הדברים המוזרים, שימו לב, אני אסביר לכם עוד רגע מה זה. כן, יש לו מנוע מקדימה ויש לו כידון והוא אוסף את הזבל, הוא עובר, זה כמו מי שראה בתאילנד את הלונג טייל, את הסירות האלה, זה אותו רעיון בדיוק. פה נוסעים בלי קסדות, הילדים מקדימה, סך הכל הגיוני. עקיפות מכל כיוון, כל אחד עוצר איפה שהוא רוצה, יוצא, אין בעיה בכלל. אבל עבורם כאן באמת הם רגילים לדבר הזה כמו שאנחנו רגילים לדברים אחרים. זה לא נראה להם חריג בכלל. שמה, אתם רואים, בלילה הוא מדליק את זה, אז יש שם ממש סביב בודה, תאורה. לא יודע מה הקטע. אינדיו, can you turn on the light with Buddha? You see Buddha? אפה! בלילה שנסענו זה זוהר, זה מסנבר, אני לא יודע איך הוא רואה, אבל הוא אוהב את זה. זה הקטע שלו. הוא אוהב את העניין הזה. Thank you.
יש פה שטיחים, כל מדוגם. חבר'ה, סרי לנקה, כיף גדול. טוב, חברים, אנחנו סוגרים את הוולוג שלנו. מאחוריי הטוקטוק המגניב הזה של בצ'אג' ההודית, מנוע 450, עובד בסלט סופר נמוך לחסוך בדלק, הדבר הזה עושה אולי 1:30, 25, תלוי. מאוד אותנטי כאן, תנועה, לא כל אחד, הלב שלו בנוי לדבר הזה, אתם ראיתם באמת את קצה הקרחון? יש לה קש? Just like this? In one corner. כן. זה סרי לנקה חברים, מקום אותנטי, מגניב, מיוחד. לא מתאים באמת לכל אחד, יש פה... תודה רבה חברים פה. ככה מסיימים יום? וואלה, לא רע. מי קוקוס. זהו חבר'ה, שיהיה לכם אחלה, תמשיכו ליהנות. אני מקווה שאהבתם את הוולוג הזה, למרות שאין לנו גימבל כאן לדבר הזה, כי זה באמת בשליפה. ואני בחופש בכלל, אנחנו נשתמע בוולוג הבא, תמשיכו ליהנות, צ'או.